שלום לכם וברוכים הבאים לספרייה הלאומית שבגבעת רם בירושלים. אנחנו באולם הקריאה של מחלקת הארכיונים בספרייה, ואני רוצה לספר לכם 3 דברים שאולי לא ידעתם על מחתרת נילי. קודם כל, זו הייתה מחתרת מאוד קטנה. בשיא גדולתה לקראת מלחמת העולם הראשונה, היא מנתה מקסימום 30 אנשים, וגם זה בספירה ליברלית, בואו נגיד. המחתרת הורכבה בעיקר, הגרעין הקשה היה משפחת אהרונסון. 2 הבנות המפורסמות במשפחת אהרונסון, שרה הגדולה, רבקה הקטנה, היו בקשרים מאוד אמיצים עם אבשלום פיינברג. פיינברג ניהל קשרים רומנטיים עם רבקה, יכול להיות שגם עם שרה, לא בדיוק יודעים, החבר'ה היו צעירים, החבר'ה היו מסוערים, אי אפשר להאשים אותם בכלום. פיינברג היה רומנטיקן חסר תקנה. אנחנו מכירים את השיר 1000 נשיקות בזמרתו של יהורם גאון. הוא מבוסס על מכתב שאבשלום פיינברג כתב לרבקה אהרונסון. ספק מכתב, ספק פואמה, אני אקרא לכם קטע קצרצ'יק מהמכתב המקורי. 1000 נשיקות לך אהובתי, כך גומרים האוהבים את כל המכתבים של אהובותיהם. 1000 נשיקות לך אהובתי, כך מתחיל אני את מכתבי אלייך, אהובתי. ומה מאוד מתאווה אני לנשכך, 1000 נשיקות, אהובתי. בסוף המכתב הזה הוא אפילו קורא לה כוכבי. אבל באותה עת, אותו אבשלום פיינברג כותב מכתבים מאוד חמים, גם לשרה, אחותה של רבקה אהרונסון, שרה אחותה הגדולה. שימו לב לפתיחת המכתב הזה. חדרה, 7 ביוני 1911. שרתי, אתמול נכנס איתך לחור העוני שבליבי מעט אור. לא, הרבה הרבה אור. כמו לו הבאת איתך מן הדרך האביבית קרני שמש בשערותייך. ותכף ראיתי את כל הדבר. את שרה העוברת ברחוב המושבה, הרופא היורד לחדרה בעגלתו, הדקירה בלב, הנסיעה הנה, וידך המורמה למען לדפוק על דלתנו. ומה מאוד רציתי שעל מקום הפטיש הקר יפגשו אצבעותייך הברוכות את שפתיי אסירות התודה. חן חן שרה. אם זאת לא אהבה, מה כן? אבל מכתבים הם לא תמיד רק שמחים ורומנטיים, הם יכולים להיות גם טרגיים. 6 שנים אחרי המכתב ההוא, כותבת שרה אהרונסון לרבקה ולאחיה אלכס שנמצאים בארצות הברית. התאריך הוא Le 14 juillet 1917, ה-14 ביולי. לא ברור למה היא ציינה את התאריך בצרפתית, אולי בגלל שזה יום העצמאות הצרפתי, יום הבסטיליה, ואולי כי צרפתית היא שפת התרבות. חביביי רבקתי ואלכס, לו ידעתם יקיריי כמה פעמים התחלתי כבר לכתוב אליכם ופסקתי. איני יודעת בעצמי מדוע זה, הן רצוני אז לדבר איתכם, להגיד לכם הרבה דברים שזה זמן עידן ועידנים לא שוחחנו, אבל פתאום יש לי איזו התנגדות ואינני כותבת. מאבשלום היקר שלנו רציתי להתחיל לספר לכם את אשר קרא אותו בפרוטרוט, כי כפי הידוע לי ממכתב רבקה, את חתלתולי לא יודעת פרטים אודות חביבנו המת, וגם קשה כל כך לספר, כי הלב נקרא לי קרעים, וכי הצער כל כך גדול ואיום מאוד מאוד. וכמה דמעות שלא נשפוך, זה לא מספיק לרגע את הלב, או לתת איזה סיפוק. הצרה גדולה מאוד מאוד, ולמה לי עוד לבוא, להמליח לכם את הפצע. עצוב, אה? אבל תנו לי לגמור את הסיפור של נילי דווקא בנשף. ב-15 בדצמבר 1928, נשף בראשון לציון, נשף חנוכה, נשף תחפושות בתיאטרון נעמן. ויש אפילו הבטחה לתוכנית עשירה ורבת גוונים, ריקודים עד אור הבוקר, בהשתתפות ג'אז בנד מובחר. אבל רק רגע אחד, תיאטרון נעמן, מי קורא לתיאטרון נעמן? בואו נחזור לסיפור של נילי. איתן ונעמן בלקינד, 2 בני דודיו של אבשלום פיינברג, נתפסו על ידי הטורקים. נעמן היה הבכור והוא נתלה בדמשק. גזר הדין של איתן הושהה מעט מפאת גילו הצעיר, הוא הצליח לברוח, חזר לראשון לציון, וכשבגר פתח בראשון רעינוע וקרא לו על שם אחיו המת. כרזות מצמררות כאלה וסיפורים אחרים מחכים לכם כאן,
בספרייה הלאומית בגבעת רם. בואו, זה של כולנו.